ובמצב הזה שבו אתה מקבל מהממשלה הזאת, שכבר הזכרתי שאתה קראת לה ממשלת המדינה היודו-נאצית, כשאתה מקבל ממנה את הפרס הזה, האם אתה עדיין סבור, כפי שאמרת פה בתוכניתנו לפני זמן קצר, שזו מדינה בלתי דמוקרטית? יש שני דברים בדבר. הדבר הראשון, שמאחר שאתה העלית אותו, אני צריך להתייחס אליו, אף אשמיד שמעולם לא מצאתי לנחוץ להתייחס אליו. כאילו אני אמרתי, מדינה מדינה נאצית. יודו נאצית. יודו נאצית. יודו נאצי, השתמשתי בו בקשר למנטליות מסוימת הקיימת בחוגים מסוימים. יש מנטליות יהודו נאצית בחוגים מסוימים. זה היה מקרה האחד והיחיד שבו השתמש הביטוי יהודו נאצי. היית חוזרת ממך בך מהביטוי הזה לכבוד האווירה הנינוחה של הפרס? המנטליות היודו-נאצית וחוגים מסוימים קיימת, הוא אומר. יהודים ששורפים ערבים להנאתם, כמה מיליוני ערבים, פרופסור לייבוביץ', נכון? חוגים מסוימים ששאיפתם היא להקים מחנות ריכוז ולשרוף בקרמטוריום ערבים. ידוע לי שמדינת ישראל מחזיקה במחנות ריכוז הרבה אלפים ערבים. ומדי פעם מכניסה אותם לתאי גזים ואחר כך שורפת אותם. אני יודע שמדינת ישראל מחזיקה במחנות ריכוז הרבה אלפים ערבים. ואחר כך שורפת אותם. ומכניסה אותם לתאי גזים. פרופסור לייבוביץ', אתה מרשים את... אני דיברתי עברית ברורה. אני יודע שמדינת ישראל מחזיקה במחנות ריכוז כמה אלפים ערבים. ואחר כך שורפת אותם. ומכניסה אותם לתאי גזים. זה נבואתך. זה נבואת העתיד שלך. רבותיי, אני רוצה לבקש ממך.